אם אתם נותנים מחירים בתחילת השיחה, לקוח בכלל עדיין לא מוכן, הוא לא מוכן לתהליך הזה, הוא מקבל את ההדהוד של המחיר הזה לאורך כל השיחה, לא משנה איזה פרטי שלו, הלקוח כל הזמן יגיד, רגע, זה 350 לחודש, 350, הוא בראש כבר יריץ סרטים שבמקום אחר זה 300, הוא כבר יעשה את השיקולים שלו, אנחנו לא רוצים להביא אותו למקום הזה, אנחנו רוצים להביא אותו לכיוון חשיבה אחר לגמרי, כיוון חשיבה של איך אפשר לפתור לי את הבעיה. איך אפשר לעזור לי להיכנס לקושי, איך אפשר לעזור לי לרדת במשקל. אני רוצה להביא את הבן אדם הזה לרמת תודעה כזאת שהוא יבין שהבן אדם בצד השני של השיחה הוא בן אדם מקצוען שמבין דבר או שניים ויכול לעזור לי אבסולוטלית, בלי שום בעיה.